קורח אמר, כל העדה כולם קדושים, אבל זה לא נכון. כמבואר בישראל בתחילתו ט"ו, אריכות גדולה מאוד. וגם בגד שכולו תכלת וסרסיסית, ידוע, בבית מלא ספרי תורה, צריך מזוזה. מה, לא כל העדה כולם קדושים? סגולה ישראלית? אבל גם זה. לא, לא, כל אחד יש כל אותה סגולה ישראלית. וגם, אחד מוציא לפועל, אחד לא מוציא מן הכוח לפועל. אז יש ארבע מדרגות, ארבע תחנות. כנות, כוחות, נצרות. קין נעלב, שהשם לא קיבל את מנחתו. באמת, למה השם לא קיבל את מנחתו? כי הוא רוצח. אפשר לקבל מנחה של רוצח, אבל אז הוא עוד לא רצח. הוא עוד לא רצח, אבל בפנים יש לו תכונה של רצח. אדם לא הופך מיום למחרת לרצח. ריבונו של עולם ראה שיש לו נטיות רצח. אז מה אתה מביא קורבן? קודם תעשה תשובה, תתקן. אם תעשה תשובה, או אם תטיב, או שאת, תתרומם. אבל אם לא תטיב, לפתע אתה תרומץ. החטא הוא פה, הוא עלול לפחוץ כל רגע. אז הוא חושב שהוא יכול להיות רשע ופושע עם נטיות רצח ויביא קורבן. לא נכון. זה לא ככה, הכל אותו דבר. תחנה ב', קורח. כל העדה כולם קדושים. לא נכון. יש כהנים, לוויים, ישראלים. זה לא אותו דבר. יש אדם מוסר את הנפש על התורה, על הקדושה, על המצוות. יש אדם שלא. אז זה לא כל העדה. מה, כולם אותו דבר? אז זה מורק, מוחק את כל התורה כולה, האמירה הזאת. אי אפשר לסבול. יורד שאולה. תחנה ג', הנצרות. אין הפרש בין עם לעם, אין עם קדוש ונבחר. כל האדם הוא קדוש ושווה. לא נכון. צריך עבודת השם. לא בהגה אחד אדם אף לשמיים. אם הוא מאמין באותו האיש, הוא אף לשמיים. הוא אומר, אני מאמין, קרדו בלטינית, הוא בשמיים. כי אותו האיש חיפר על כל ההבנות של כולם מראש עד סוף. אז מספיק לי לומר שאני מאמין באל ובאותו האיש. לא נכון. צריך להיות אדם ישר וטוב ולבוא הגה אחד, אדם אף לשמיים. אותו דבר, אותו עיקרון. כנות, כוחות, נצרות. ועכשיו יש לנו גלגול משלנו. כל גלגול יותר חמור. קין הביא קורבן, ותעשה תשובה. קורח זה כבר שיטה. כל העדה כולם קדושים, מדוע תתנסו? נצרות זה כבר דת שלמה, אידיאולוגיה שלמה, זה מיליארדים של אנשים. גלגול רביעי עוד יותר חמור, פוסט מודרניות. הפוסט מודרניזם אומר שאין זהות, שלילת הזהויות, מגרסת הזהויות. אין יהודי וגוי. אין. אחד רוצה יהודי, אחד רוצה הוא גוי.
אני גוי, החלטתי להיות יהודי, טוק, הוא יהודי. רצה להגיע, רצה לשם דבר. ואני יהודי, רוצה להיות גוי. ברוך הבא. אין איש ואישה. אדם מחליט. אם הוא רוצה להיות איש או אישה. החלטתי להיות אישה. למחרת לא, החלטתי להיות איש. אני לא חייב להחליט חד פעמי. יכול להחליט כל פעם מה שאני רוצה. מה, אין פה חופש? במדינה הזאת? אחד אומר לי, אני שומר, מרחב ציבורי, שירותים. אישה אומרת לי, איש נכנס לנו בשירותים. אדוני, פה זה לנשים, אני אישה. מה, אתה איש? הוא לא לבוש כמו אישה, לבוש כמו איש הכל. מוציא לו את החוק, כל אחד רשאי להחליט אם הוא אישה או איש. זה לא... אין מהות לאומית, אין יהודים ערבים, יש מדינת כל אזרחיה, מי שגר פה הוא גר פה, וגם מה אתה נתפס, דברים קטנים, כן דתי, לא דתי. זה הפוסט מודרניזם, שמוחק כל זהות. זה האויב הכי גדול של המין האנושי. למה הוא נקרא פוסט מודרניזם? כי פעם היה מודרניזם. מה זה מודרניזם? בהתחלה בעולם המערבי, מי קבע מה טוב, מה רע, מה אמת, מה שקר? הדת. אבל אנשים, נמאס להם מהדת הנוצרית, הם כל כך מושחת וזה, אנחנו נחליט על פי שכל, ברוך השם יש לנו שכל, או לא ברוך השם, אנחנו אתאיסטים, אבל יש לנו שכל. זה תקופה מודרנית, נחליט על פי השכל. הבעיה היא שהשכל, אי אפשר תמיד להגיע לידי הסכמה. לי יש שכל כזה, לך שכל כזה, מסקנה כזאת, מסקנה כזאת, וזה בלגן. אם ככה, אז נעשה שכל מוסכם בחברה. מה שכולם מסכימים שזה שכל. לא, הסכמה חברתית. יפה מאוד. כן, גם זה חלש. הסכמה חברתית יכולה להשתנות. והסכמה חברתית של מי? של איזה פלג בחברה? איי, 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 איי. ניסיון הבא. רלטיביזם מוסרי. כל אחד מחליט. איש באמונתו יחיה. כל אחד מחליט מה טוב, מה רע, מה אמת, מה שקר. מי אנשי? טוב, זה קצת בלגן. פוסט-מודרניזם. אין טוב ואין רע. אין. זה הכל מילים. אין איש ואישה, מילים, אין אמת ואין שקר, מילים. זה נכון שהמדע מתקשה להוכיח מה נכון, מה לא נכון. נכון, אנחנו מודים. אבל לא לומר, אין בכלל. זה קטסטרופה עולמית, הפוסט-מודרניזם. כי הוא רצה לשאול שאלה. לא. והנה הבאתי לכם מונולוג. מונולוג הכוונה נאום איש אחד. לקוח, זה מצא חן בעיניי, לקוח מספר זיו הפרשה של הרב זיו רווה, שכמובן היה תלמיד פה בישיבה הרבה שנים. אילו קורח היה חי בדורנו, הייתי הולכת אחריו עד הסוף. זה רבי אמיתי, שלא מפחד ללכת עם האמת שלו, אפילו במחיר של הקרבת עצמו. מדהים. הייתי לוקחת מחתה, הולכת לקטיר קטורת, יחד עם ראשי הסנהדראות משבט ראובן. אולי השם היה בוחר בי, מי יודע? מי אמר שכהן גדול חייב להיות גבר? זאת בוודאי עוד אחת מהמצאות של הרבנים. בעיניי,
כשהאדמה בלעה אותו, פירושו שהשם לקח אותו אליו. כמו שהוא לקח את אליהו הנביא בשר השמיימה, קורח הוא גיבור שלי. אני מחסידות קורח. אני לא אוהבת שמכתיבים לי איך לפרש את התורה. גם אני למדתי לקרוא עברית, ויצירתיות הרוחנית שלי חשובה לי יותר מדברי חז"ל. גם הלכה בעיניי היא גמישה ואנושית. יש הרבה דברים שכבר הגיע הזמן שהדתיים יבינו שהשתנו. אצלנו בבית הכנסת אישה יכולה להיות שליחת ציבור, לומר דרשה, לעלות ולקרוא בתורה. גם לא קורה שום אסון אם מנגנים קצת בתפילה בשבת, תאמינו לי. אני הייתי שליחת ציבור ממוסף של ראש השנה בליווי גיטרה, ואמרו לי שזו הייתה תפילה מיוחדת, ובייחוד שאני זאת שחיברתי אותה. אני גם עורכת חופות ולא ממש מדקדקת עם אחד מבני הזוג גוי. אצלי העיקר זה אהבה. חבל לי מאוד שהדתיים לא נותנים צ'אנס. מקובעים כל כך על השולחן ערוך. זו הסיבה שאני והחברים שלי עובדים קשה בכמה מישורים על מנת להגדיר מחדש את הזהות של האדם המאמין בארץ ישראל. יש לנו מיזם אדיר באינטרנט ובתקשורת, בו כל אחד יכול לפרש את התנ״ך בדרך שנראית לו, ונכתוב עם יד על הלב, כלל לא אכפת לנו מה הייתה הכוונה של משה. התנ״ך רק הוא תירוץ בשבילנו להחדיר את התרבות הפוסט-מודרנית שבה אנחנו באמת מאמינים. בפרק היומי הופך למעין קולב, הפרק היומי הופך למעין קולב שעליו כל אחד תולה את האני המאמין שלו. שעשוע פלורליסטי אמיתי, סגנון חופשי מאמונת חכמים. יש גם רבנים ליברליים שמשום מה שותפים בזה. זה דווקא נותן הסוואה טובה לכוונותינו האמיתיות. יש לי כמה חברים שעובדים קשה לנתב את כל העולם, לנתב את כל העולם פיוט להיות תרבותי מיובש מכל מלאכלכות לחלוכית של קודש. המזל שלהם שהדתיים עוד לא שמו לב לזה. הם ראשי אתרים המרכזיים ביותר העוסקים בפיוט, ועומדים בראש כמעט כל פסטיבלי הפיוט והמוזיקה בירושלים, ובראש פרויקטים קהילתיים בכל הארץ, ובגני הילדים ובחמד. יש כאן שיטה גאונית. משתמשים בתוכני הקודש, אך כל האווירה מסביב היא ליברלית, פלורליסטית מעורבת, ובכך מפילים מהם את כל הגדרים ההלכתיים אחד אחרי השני. הקודש מצטייר כדבר זול, חווייתי ובלתי מחייב, אליו כל אחד יכול לשלוח ידו. מזכיר קצת את קין שהקריב פירות רקובים לשם. אנחנו חבורה תוססת מאוד ומקבלים תקציבי עתק מקרנות שמעוניינות לראות שינוי מהותי באמת, באמת, בחברה הישראלית. יש לי חברים שעובדים חזק שהגיור בארץ לא יהיה בידי הרבנות. התורה לא תקבע מי נקרא יהודי, זו החלטה דמוקרטית. יש לי חברים שלא מפסיקים לזכות במכרזים של משרד החינוך ולנתב את החינוך בארץ למקום קונסרבטיבי רפורמי. הם כל כך נחמדים במשרד החינוך, הלוואי שהרבנים ילמדו מהם. חלק מחבריי דוחפים להפוך את השבת לחברתית, בלי איסורים וגינוני קודש מיותרים. חלק הקימו בתי מדרש ליהדות חילונית, חלק מנחילים את ערכנו בצבא. החברות מנשות הכותל, החברות מנשות הכותל הן גדולות מהחיים. מזכירות לי את מורי ורבי קורח שאמר למשה, תלית שכולה תכלת צריכה ציצית, בית מלא ספרים ריאה מזוזה, הן עושות צחוק בציניות מכולם. את קורח ואת הלוויים משה גילח לגמרי, ואת אחיו הלביש כמו כלה, הושיבו באוהל מועד וסידר לו ולזרעו כף דלת מתנות כהונה. ממש מעניין. אם משה היה חי בדורנו,
הייתי מפגינה מול ביתו, יומם ולילה. איך הוא מתייחס לא יפה להטאבים? מה הוא כותב עליהם? ככה הוא חושב שהשם לא מכיל? השם שאני מדמיינת לא שם גבולות ולא חוקים. כבר ישו הנוצרי חלק על כל הדינים של הרבנים וניסח דת אנושית של אהבה. אנחנו בדומה ממשיכים אותו. דת מכילה, מלאה בפתיחות, גמישות, רבת גוונים, מקרבת את הגויים. זו לא ממש יהדות, אך אנחנו עושים שימוש ביהדות בעיקר כדי לעקור ממנה. לכן הקמנו בית תפילה לכל הדתות בירושלים, העיר המקודשת לכל הדתות, אפילו שהרבנים לא חושבים כך. במקביל אנחנו מקיימים פסטיבלים של שירה מקודשת. כמרים נוצרים, שכים מוסלמים ורבנים שרים ומנגנים ביחד ברחובה של עיר. קין, קורח וישו מתגוגגים מאיתנו. הרי כל העדה כולם קדושים. כל אדם קדוש בשווה. אין הבדל בין עם לעם. וכל הדתות מחפשות כל אחת בדרכה את החיבור אל השם. אז למה שלא נשיר ונתפלל אליו יחד סביב לעגל החדש? היה מוצא חן והנה קורח. חסידי קורח, מונולוג שני. חשוב לי גם לומר את הפירוש שלי, אחרי מכלול הפירושים שאמרו חז"ל, שהרי 70 פנים לתורה, ואלו ואלו דברי אלוהים חיים. אני באמת לא מבינה מה הייתה הבעיה בטענת קורח. הרי זכותו לומר את דעותיו ולחלוק על משה, שהוא גם הוא בן אדם בדיוק כמוהו. מדוע אדמה הייתה צריך לבלוע אותו? מדוע לשתיק כל בן אדם? כל אחד והאמת שלו, כל אחד והגדרות הדתיות שלו. זה לא נגמר בתקופת התנ"ך. גם היום, סתם סותמים לנו את הפה, כמו עכשיו במתווה הכותל. ברור לי שכל הטענות של קורח אמיתיות. לכן השתיקו אותנו, לכן השתיקו אותו, כמו ברוסיה הקומוניסטית, שהיו שולחים אנשים לסיביר. הרי בית שכולו ספרים, למה יצטרך בכלל מזוזה? תחשבו בעצמכם. תלית שכולה תכלת, מדוע תצטרך לפתיל תכלת? שכל אחד יחליט לעצמו. קורח זעק את הזעקה של החופש אל מול ההדתה. ומדוע תתנסו על קהל השם? הדתיים האלה חושבים שהם יודעים איך לעבוד את השם, ועוד שכולם צריכים להתיישר לפי הבנות שלהם. שערוריה. חבל מאוד שמשה לא חי בדורנו, כי הייתי תובעת אותו בבגץ בתביעה ייצוגית על הספר שהוא כתב. הייתי דורשת ממנו פיצוי של מיליארדים בגין הוצאת שם רע בקרב מאות דורות על קורח הצדיק. בנוסף הייתי דורשת במפגיע כחלק מהתביעה שיחזור בו ויכתוב שהאדמה לא בלה אף אחד, ושישנה את העלילה לכך שאשת קורח נהייתה כהנת גדולה, או משהו דומה שיכול להיות תיקון ויכניס מעט דעת לדתיים. הייתי גם מחתימה אותו על טופס שמכאן ולהבא הוא מכיר בכך, כי כל העדה כולם קדושים בתוכם השם, ולכן הוא מודה שאין זכות לכפות את דעתו האישית על כולם, ובמיוחד שאין דעה חלה וסובלנות לדעות אחרות. חבל לי שלא היה בגץ במדבר. המזל שלנו שהיום רק לבגץ מותר לכפות. וכך הוא משליט את הפורליזם הפוסט-מודרני. פוסט-מודרני, טוב שכך. בלי ריכוז הסמכות המוחלט בקביעת המדיניות של בגץ, כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. והייתה זו סכנה נוראה לדמוקרטיה ולחופש הדעות. בכלל, כל הגבולות האלה של התורה מפריעים לי. זה ממש לא זורם עם הרוח הפוסט-מודרניסטית שהולכת עכשיו בעולם. אני אוהבת מרחבים, אוהבת להחליט בעצמי מהלכה. תנו לאדם להגדיר מה השם רוצה. למה להחליט בשבילנו? צריך יותר להיות מחובר עם המציאות. וכבר אי אפשר להנחית מן השמיים בלי שום אפשרות להשמיע דעות נוספות. מאוד יפה בעיניי מה שקורה היום בכנסת, שבאופן דמוקרטי מחליטים אם לקבל את ההלכה או לא, כמו למשל סביב חוק הגיור. עוד יותר טוב. זה פשוט לא להחליט ולשאיר הכל בקדושת הספק. העיקר לא לכפות משהו מוחלט ולהקשות
על החיים. כואב לי גם על מה שמשה המציא בעניין הסוף של דתן ואבירם. הם היו דמויות אציליות בעיניי, שלא פחדו לומר את האמת. ולהפריע כל הזמן למשה, דווקא הם יכלו להיות המנהיגים הרוחניים, הראויים, שהחליפו את משה ואהרון, ויהפכו את הכל לאנרכיה אחת גדולה. אם כך היה, הם היו מפרקים סוף סוף את הישות המתבדלת הזו שנקראת עם ישראל. מתירים חיתונים גויים, מפרגנים בעדה ללהטב, ומגדירים מחדש את מוסר המשפחה. כך היה אפשר לשבור את כל הגבולות שנוצרו כתוצאה מההבניה החברתית. ולהתאחד אפילו עם הכנענים באהבה, באחווה ובשלום אמת. כך היינו יכולים להיטמע בתרבותם הנאורה, להיגמל מחלומות הזויים על גבולות הארץ המובטחת, ועם כל המלחמות והדם. אין לי ספק שרק אכלה ורב תרבותיות מגוונת הם המקדמים את העולם, ולא כל מיני גינוני קדושה וחלומות משיחיים על תיגון העולם. כשאני למדתי לרבנות במוסד אקדמי כאן בירושלים, ברוח זו למדנו, ולא עם מידת הדין הזו של הרבנים האורתודוקסים. בתור משפיע רוחנית, אני שואפת לפרש את כל התנ"ך באופן הזה ולהגדיר מחדש את ההלכה מהמקום האישי שלי. אני שואפת שכולם יעשו כך, ישפיעו על התנ"ך בפירושיהם, ומתוך כך על הזהות הישראלית. אני בהחלט חושבת שאפשר להשתמש בתנ"ך על מנת לקחת ממנו חלק מהערכים האנושיים הכלליים שמתאימים לתקופה, אך בלי כפייה ובסגנון חופשי. יש לנו הרבה תוכניות מתוקצבות מאוד על יד כמה קרנות להפצת האור הזה, ואפילו רבנים אורתודוקסים שקשובים הולכים ומצטרפים אלינו וזוכים אצלנו למשרה ומשכורת יפה. גם במשרד החינוך נותנים לנו מקום מכובד מאוד באקדמיות, בעיתונות ובתאגיד החדש. חגיגות השיא שלנו הם פסטיבלים מרכזיים של תרבות, מוזיקה ופיוט, בעיקר בירושלים, ההולכים וממיסים כל הגבולות, מערבבים דתות, קודש, עבודה זרה, פוסט מודרני ולהט"ב, הכל ישר לבריד ובמרחב הציבורי. זו רשימה חלקית ורק התחלה, שנצליח. יש רק קושיה אחת. למה הרב קוק במקום המשפטים המסובכים שלו לא כתב את זה? למה? כזה מובן. אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. עד כאן היום.